חברים יקרים, סיפור שלא שמעתם. החטופה היקרה שלנו ששוחררה בחסדי השם, נועה ארגמני, שבעזרת השם יתברך כולם יחזרו אלינו בריאים ושלמים בגופם ובנפשם. לפני המבצע האדיר הזה, שבוע לפני, מקרה זה אותיות רק מהשם או רק כמה שם, אבל זה מקרה שנותן חיזוק ענק למה שקרה פה. תקשיבו, שבת בחוקותיי, שבוע לפני החילוץ הנועז הזה, נוסעת גברת נכבדת בשם אפרת ברזל לשבת חיזוק בירושלים עם ארגון בשם נפש יהודי, ששם באות סטודנטיות ובאות לשמוע על יהדות. מתקשרת אליה פסיכולוגית שהיא מכירה בשם ורד. ורד, מאז השביעי באוקטובר, היא צמודה לאנשים שעברו דברים קשים בשביעי באוקטובר. אחת מהם זאת ליאורה ארגמני, אמא של נועה ארגמני. היא עזרה להם מאוד, עזרה למשפחה, עשתה מה שהיא יכולה בשבילהם. ורד מתקשרת לאפרת באותה שבת שהיא מארגנת, ואמרה לה, תראי, אני מאוד רוצה לבוא לשבת איתכם. אז אפרת מאוד שמחה, אז היא בודקת אם יש מקום. אין מקום, אין מקום. אז ורד לא מוותרת, היא מתקשרת למלון, היא אומרת, אני רוצה חדר, והיא לקחה חדר, היא הצליחה להגיע לשם. במהלך השבת, ורד שומעת הרצאות על יהדות. סעודה שלישית מגיעה, ואז אפרת אומרת לה, את כל הכוונות הטובות, את כל הרוחניות הגבוהה הזאת, את כל המילים היפות האלה, צריך להוריד למטה. צריך להוריד אותם לתורה, צריך להוריד אותם למצוות. את כל הדברים האלה מורידים לתוך קיום תורה ומצוות, כי אם לא, זה לא שווה. ורד, את מבינה? את לא תוכלי להתחמק מהשבת. השבת היא מקור הברכה, צריך לשמור אותה, נקודה. ורד שומעת, וזה היה לה קצת קשה, שמדברים אליך כזה חד משמעי, גם לאפרת זה היה קשה, כי היא לא רגילה לדבר בצורה כזאת. שבוע עובר, ורד מתקשרת לאפרת. אפרת, את דיברת אליי קצת חד משמעי בשבת הזאת, נכון? אפרת אומרת לה, נכון. אפרת, החלטתי לשמור שבת. הלכתי ועשיתי קניות. היא הלכה באותו יום, הביאה אוכל, הייתה עם הבת שלה, הלכה לבית הכנסת. ובאותה שבת קרה הנס. נועה ועוד שלושה חטופים שוחררו. מקרה? אולי. בכל זאת, אולי לא. שווה לנסות, כי אולי במקרה יהיו לנו עוד הרבה ניסים.